בא לידי ביטוי על הפרקט. מיד נראה איך רוני נהריה, או מה רוני נהריה עושה כדי לנסות ולהשיג כאן הפתעה. זהו, זה הכל אורך ומוכן, מחזור 23. הפועל אילת בשחור תחלת מול רוני נהריה בלבן סגול. עומדים לצאת לדרך עם הכדור הראשון. בסיבוב שעבר ניצחה הפועל אילת בעין שרה, 107-90. בכלל אילת מחזיקה בדומיננטיות על נהריה בתקופה האחרונה, ניצחה בשישה משבעת משחקי הליגה האחרונים בין הקבוצות. גם המאזן ההיסטורי הוא לטובתם של האילתים, 12-10. במפגש ה-23 בין הקבוצות יצא לדרך, כדור ראשון יהיה של נהריה עם זיו בן צבי. 6 נקודות היו לבן צבי בהפסד להפועל תל אביב. נוסיף גם 3 אסיסטים באותו משחק, אבל כמו כל חבריו התקשה מאוד מול הקבוצה באדום. זהו יאנג עם ניסיון ראשון, זה לא נכנס. ריבאונד של אילת. רגע נוציא את ההתקפה הזו לדרך. הולך כל הדרך, שם בקלות את השתיים על בן צבי. כאן המצטיין של חודש מרץ ג'ו רגלנד, אבל קצת נעצר בשני המחזורים האחרונים. מקווה לחזור להציג את היכולת שלו מהחודש שעבר, הוא אחראי לנקודות הראשונות של אילת היום. זוהי נהריה עכשיו, שוב עם בן צבי. 3 שניות, אבל מצליח לנצל שם קצת חוסר ריכוז בהגנה של אילת ולשים את הנקודות שלו, זיו בן צבי. עכשיו מהפינה עכשיו של מרקל בראון, נכנסת גם כן. הייתה חצי שנייה נהדרת נגד חולון שלו, עזרה יותר מדי לקבוצה שלו. זו עבירת חצי, הכדור הזה יהיה של אילת. נהריה, הגיע למשחק הזה בסוג של תקווה לעשות כאן משהו מיוחד, אבל מגיע בסגל חסר מאוד, ולא אור לאומי הפצוע, ולא מקנזי מור הפצוע גם הוא. סך הכל 9 שחקנים ברוטציה של שי סגלוביץ' היום. כדור זה ישל אלת, קארטר. בן קארטר מנסה למצוא שם את הנתיב, קצת נתקע מול גילינסקי, לוקח זריקה קשה, מחטיא אותה. מייקל יאנג על הריבאונד, והוא כבר מוביל את התקפת המעבר של נהריה, רוצה לסיים את זה לבד, לא משחרר את זה לבן צבי, שמוותר על השלשה, הולך פנימה, נותן את ההטייה, הולך לבלוסום גיים, וזה מסתיים בנקודות. של ג'רון בלוסום גיים, אחד השחקנים העסוקים, נקרא לזה כך, בתקופה האחרונה בליגה, שיחק 40 דקות נגד הפועל תל אביב. בכלל רואה מעט מאוד ספסל בלוסום גיים במשחקיה של נהריה. זה להזכירכם משחקן שבתחילת העונה עוד היו שיחות ודיבורים כאלה ואחרים לגבי העתיד שלו בקבוצה. עכשיו הוא משחרר את הכדור הזה, אבל גילינסקי נתקע שם ברגלנד. רגלנד מרים את זה לניבו, ותרשמו, אליהו ראשון בין רגלנד לניבו להיום. ספוילר, לא האחרון. ג'וש ניבו סיים את המשחק הקודם בין הקבוצות בעין שרה עם דאבל דאבל של 17 נקודות ו-14 ריבאונדים. גם היום נדמה שהוא אחד האיומים העיקריים, אם לא העיקרי שבהם, שנהריה תנסה למצוא דרכים להתמודד איתו. מחטיא את זריקת העונשין. בן צבי עם הכדור לנהריה. מייקל יאנג מקבל מולו את בראון. יאנג בלחסון, זהו ניומן כמובן עם הכדור, הולך על השלשה מליק ניומן, מחטיא אותה. ריבאונד של ניבו. ריגלנד יוביל את ההתקפה של אילת. קייסי בריידר מורחק באותו משחק נגד חולון, מורחק גם הוא יחד עם מאמנו אריאל בית הלחמי. ריגלנד גם לא סיים את אותו משחק עקב 5 עבירות, אבל את המשחק הזה הוא פותח נהדר. ג'ו רגלנד השעה הזאת שמעלה אותו למאזן של 5 נקודות, יאנג רוצה להחזיר, לא מצליח. נראה שנהריה כבר בפתיחה כאן נגררת לקצב שלא עושה עם החסד. טוב קרייטר. רגלנד עם בן צבי. עוד 2 לג'ו רגלנד. 5 רצופות שלו, 7 סך הכל, זה 12-4 להפועל אילת. אחר 3 דקות ורבע של כדורסל כאן.
לא סוגי, מוציא את העבירה מקארטר ושם את הנקודות. נקודות היו לו באותו משחק נגד הפועל תל אביב לג'רון בלוסום גיים. דיברנו על כך שהוא מבלה דקות ארוכות מאוד על הפרקט במשחקים האחרונים של נעריה. ברמת המספרים, שבעת המחזורים האחרונים שיחק 269 דקות. נחסוך לכם את החשבון, זאת אומרת 11 דקות מצטבות על הספסל בשבעה מחזורים, זה מעט. רגלן עכשיו עם הכדור לאלת, מכניס את זה, מצליח להגיע לזה ברייטר, להוציא את העבירה ולשים את הנקודות. גילינסקי שם הוא זה שלא מצליח להסתדר עם קייסי ברייטר, שרושם את השתיים הראשונות שלו היום. מלך הסלים של הליגה קייסי ברייטר, ממוצע של 22.4 למשחק. גם השחקן שהולך את הכמות הרבה ביותר של פעמים לקו במהלך משחקים, כמעט 8 פעמים במשחק בממוצע. מעלה את אלת עכשיו לראשונה היום ליתרון דו ספרתי 15, כמעט דו ספרתי 15-6, יתרון של 9 נקודות. ועכשיו מצליח להוציא את הכדור הזה מבלוסום גיים. זהו רגלן, משאיר את זה לקארטר, עוד 2 של קארטר, והנה היתרון הדו ספרתי של הפועל אלת, 17-6. זה מזמין את פסק הזמן הראשון של שי סגלוביץ' היום. מיד חוזרים למשחק באלת. שלמות זה כשהרכז נותן מסירה מושלמת בלי להסתכל. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. מי אתה שהמשחק יגבר בטקו? וגם מילה? אני! לא תשלח! איך תיקח? מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. מי שלוש יוצא אל דן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אל דן. משאירים את הכאב מאחור. סוויז רליף ספרי ג'ל, מנצח את הכאב. שבע נקודות לג'ו רגלנד, היום מוסיף לכך גם 4 אסיסטים בחטיפה. פתיחת משחק נפלאה של רגלנד. תורמים למאמץ גם פרייטר, קארטר, בראון, ניבול. כל שחקני החמישייה של אלת כבר הספיקו לעלות על הלוח. נגד נעריה כבר רושמת 3 עיבודי כדור. קשה מאוד כאן, פחות בפתיחה. על הפרקט כעת, עבור רוני נעריה, עידו דודי, שחקן שפתח את העונה הזאת בהפועל אילת, מספר 3. אז במקומו של זיו בן צבי. יומן מקבל את הכדור עכשיו מיאנג. חסימה של בלוסום גיים. נטרלת שם את מרקל בראון, לפחות מנסה. 3 שניות יזרוק עכשיו לניומן 2. שנייה האחרונה. הכדור הזה צריך להיות של אילת. אז גם עם פסק הזמן הזה נעריה לא חוזרת עם איזשהו פתרון מעניין. זהו פרייטר עם הכדור לאלת עכשיו. רגלן. משחרר את זה לקארטר, הנעת כדור טובה של הפועל אלת שמסתיימת בשלשה הזאת שלא נכנסת תחתה הראשונה לשלוש של אלת היום. אבל זה רק מסתיים בעוד איבוד כדור של נעריה, ועוד כדור שיהיה של הפועל אלת. דוד יאל רגלנד עכשיו, לא משימה פשוטה, לא משימה שרוב שחקני הליגה הצליחו להתמודד איתה יותר מדי העונה. זה הולך לבראון לשלוש, גם זה נכנס. עוד שלשה של אלת, שנייה של בראון. שלישית של הקבוצה של בית הלחמי שכבר מובילה כאן 26 על נעריה. אנחנו עכשיו בחצי הדרך ברבע הראשון. יאן הצליח להוציא שם את העבירה ממרקל בראון. הזדמנות ראשונה לבחור את השחקן המצטיין להיום. פרטים מיד יופיעו על המסך. אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. יש רגעים ויש רגעים ששווה לחיות בשבילם. אמריקן אקספרס, הצטרפו עכשיו. פטישון, לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. הוקה, תרגישו את ההבדל.
להשיג ברשת וישוז, באתר ובחנויות המובחרות. בראודה מקיימת יום פתוח לתואר ראשון ושני בהנדסה. קמפוס בראודה, בחמישה במאי. רגלד יוביל את ההתקפה הזאת של אילת עכשיו. זהו מרקל בראון. קרטר מנסה לתפוס שם מיקום על יאנג. יאנג עושה עליו עבודה טובה, זה חוזר לאחור. ארבע שניות עכשיו יש לקרטר, מצליח למצוא את הזווית ואת הנקודות. בן קרטר. שתיים נוספות לאילת, 22 סך הכל למארחת, 6 של נהריה. בן צבי, 2, לא טוב. נהריה נראית כאן חסרת אונים בפתיחה. שי סגלוביץ' מנסה עוד מהלך ועוד מהלך. עכשיו אופק בן יעקב נכנס במקומו של גילינסקי. רוטציה קצרה מאוד לסגלוביץ' היום, אבל גם במסגרתה מנסה למצוא משהו שיעצור את אילת, אבל שום דבר לא עוצר את אילת בינתיים. זו שלשה נוספת, רביעי מחמישה ניסיונות, זה 25-6 לאילת כאן, 25 נקודות, כשיש עוד למעלה מ-4 דקות שנותרו לרבע הזה. אז בן קרטר, אחר הסל הזה, גם מבצע את העבירה השנייה שלו. שולח את מייקל יאנג אל הקו. 0 מ-2 ליאנג בביקור הקודם שלו. בינתיים קרטר על שתי עבירותיו, מפנה מקום ליונתן שולטרן, שנכנס לראשונה היום במדעה של אילת. 26 מייקל יאנג, רשם 14 הופעות במדעי גלבוע גליל. בעונה שעברה, רשם שם ממוצעים מרשימים מאוד. למעלה מ-18 נקודות וכמעט 7 ריבאונדים למשחק. גם רזומה די מפואר, עבר בשולה ובדיז'ון הצרפתיות בפורטו ריקו, בליגת הפיתוח. מדייק פעמיים מן הקו. אנחנו ב-25-8. שולד ברנד, כמובן אקס רוני נהריה, היו לו ימים יפים מאוד במועדון הסגול. עוד שלשה נכנסת להפועל אילת, מרקל בראון. שלשה שלישית שלו כבר, חמישית של אילת, משישה ניסיונות, זה 20 הפרש, 28-8. רחמנות, לא יעברה של בראון, תמיד קבוצתית של אילת. בראון עכשיו יורד, חוקין שוחמן נכנס לראשונה היום באילת. ראשונה של מרקל בראון, אמורה להתחיל מעכשיו מעבר לתחום העבירות. בן צבי עם הכנסת הכדור ליאנג. מייקל יאנג עדיין מחפש סל שדה ראשון היום, לא מוצא אותו עכשיו, זהו ניבו על הריבאונד, ורגלנד יוציא לדרך את ההתקפה. רגלנד כבר עם 7 אסיסטים היום. והנה התיקון של ניבו. כל אחד במערכת של הפועל אילת עושה את מה שהוא יודע לעשות, את מה שהוא נוהג לעשות. והתוצאה היא 30 נקודות שהקבוצה הזאת קולעת, כשיש עוד יותר מ-3 דקות לרבע. והחסימה הזאת עכשיו של ניבו. קשה, קשה להם לנהריה, אפשר להבין את זה. הפועל אילת קבוצה מצוינת. רוני נהריה היא קבוצה שמתקשה. גם מרון רוינה נכנס עכשיו באילת. סגלוביץ' מחזיר בינתיים את ניומן. בן צבי יכניס כדור. לניומן, יאנג, יותר על השלשה, עושה את הסיבוב, שולדה ברנד שם איתו וגם רוינה, אבל זה משאיר את ניומן פנוי לשלשה, זה לא נכנס. ושוב, זוהי אילת. עם רגלנד, מכניס את זה לרוינה, עבודה יפה מאוד של מירון רוינה. שתי נקודות ראשונות שלו היום. 32-8 לאילת, בן צבי. אין לו. נהריה עדיין ללא אסיסט אל מול 10 של אילת, שעושה מה שהיא רוצה על הפרקט עכשיו. 34-8 להפועל אילת. שי סגלוביץ' לוקח עוד פסק זמן, כי הוא פשוט רואה את הקבוצה שלו מתפרקת לנגד עיניו.
חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? והקרח נכנס אל הכוס, מתפרצת של לימון, מרים לי שוואפס, טוניק! מי אתה שהמשחק ייגבר בטקו? וגם מילה? אני! לא תשלח! איך תיקח? משהו גדול מגיע. קיה סלטוס, The Game Changer. בואו להיות מהנדסים, לא רובוטים. 5 במאי, יום פתוח אונליין של מכללת אפקה להנדסה בתל אביב. מבריק! בהפניקס סמארט, יותר מ-35 שירותים עצמיים דיגיטליים באתר ובוואטסאפ. אורי סביר, שעל פי איך שהמשחק הזה נפתח, צריך להיות עם כל האקסלים שלו כרגע פתוחים ברחבי המחשב. מזכיר לנו שהפועל אלעד כבר קלה 36 נקודות העונה ברבע, זה היה נגד ראשון לציון, זה גם השיא העונתי של הליגה, השיא ששותפות לו גם הפועל ירושלים נגד מכבי חיפה, הפועל באר שבע נגד נהריה, מכבי חיפה נגד אלעד, אבל נדמה שכשאלעד כבר על 34 ונותרו עוד 2 דקות ו-23 שניות לרבע הזה, אז זה שיא שעומד להישבר וככל הנראה בקרוב. המבחן הזה הוא מנטלי לא פחות מזה שהוא מקצועי עבור עירוני נהריה. פתיחת משחק שכזו במשחק חוץ, בקבוצה כל כך איכותית, שנדמה שהכל הולך הפוך. הוא משהו שעירוני נהריה צריכה לראות איך היא מתמודדת איתו. רוי אובר על הפרקט עכשיו באלת. למעשה 4 ישראלים בחמישה של בית הלחמי כעת. אחד מהם הוא מירון רוינה שלוקח את הריבאונד הזה ושם 2 נוספות. 36-8 להפועל אלה. זיו בן צבי. זהו ניומן. הרי הביקר צריכה מנהיג עכשיו. לאו דווקא במהלכים, אלא שוב, ברמה של להרים את הראש ולעצור את המפולת, כי זו מפולת, מה שקורה כאן לירוני נהריה ברבע הראשון. שוחמן. זהו רוי אובר. פרייטר שם עם דודי. קייסי פרייטר עם הסיבוב ועם סי נקודות לרבע בליגת ווינרסל העונה. 38 כאלה יש לאלת אל מול 8 של נהריה. 30 הפרש ברבע הראשון. עוד חסימה, עוד איבוד כדור, עוד התקפת מעבר של אלת עם הובר. זה הולך לשוחמן, שוחמן לשלוש, זה לא נכנס, אבל עוד ריבאונד התקפה של רוינה שמוציא את העבירה הזאת מאופק בן יעקב. אנחנו קוראים לכם שוב לבחור את השחקן המצטיין של המשחק הזה. אחד מכם אף יזכה בפרס, מתנת. מפסיקים מעוררי השראה, פימר. שלמות זה כשמחתיים בכוונה עונשין כדי לשחות שלשה. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. וודקה מונדלן, הוודקה הטובה בעולם. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט, כשזה טוב, רואים ישר. אמרנו לכם שזה מסתמן כיום יום של שיאים, אז הפועל אילת משווה כעת את שיא כל הזמנים שלה. בנקודות לרבע, 40, קרה לה גם ב-2014 במשחק נגד בני הרצליה. הפסידה באותו משחק אגב. כאן מרגיש סיפור קצת אחר. עוד ניסיון לשלוש שלא צולח, נראה עם 0-5 לשלוש. זהו הובר. נראה יש עבירה לתת, אפשר של 2 שניות בין השעונים. מוריד שעון 10 שניות מעכשיו, 9 שניות, 8 שניות עכשיו, מתחיל את המהלך. שוחמן הוציא את העבירה השלישית הקבוצתית של בן יעקב. רביעית קבוצתית כמובן. 5.3 שניות, נהריה ללא עבירות לתת. רובר מקבל חזרה, הולך פנימה. מחתי את זה, אז לא. רבע הזה מסתיים, אז אלת לא תשבור את שיא כל הזמנים שלה בנקודות לרבע, אבל היא כן שוברת את השיא העונתי של הליגה. היא בעיקר שוברת כאן את עירוני נהריה.
כבר בסדר הדקות הראשונות, 48 להפועל אילת. רבע שני יוצא לדרך באילת, גם צוף בן משה על הפרקט כעת עבור הקבוצה המקומית. נועיל בתלך מעולה עם 5 ישראלים לרבע הזה, בן משה, רוינה, שולדברן, הובר ושוחמן. זהו שולדברן, הולך על זה ל3, וקולע יונתן שולדברן, גם הוא מצטרף עם שלשה ראשונה שלו. זה אצל אילינסקי, ועוד איבוד כדור, נעריה עם איבוד כדור חמישי, זהו חוקין שוחמן, זהו צוף בן משה ל3, זה עוד שלשה של הפועל אילת, זה 46 נקודות להפועל אילת, רק התחלנו את הרבע השני, 7-10 ל3 לקבוצה של אילת. זהו בלוסום גיים, סוף סוף נקודות לנעריה, אבל זה לא נראה טוב מבחינת הקבוצה מהצפון. שולדברן, זו יברה. עוד שלשה, פעם זה לא נכנס, ריבאונד של אופק בן יעקב, שמוציא את בלוסום גיים, עבירה של אובר. רבע ראשון, נזכיר לנו אורי סביר, או מעדכן אותנו אורי סביר, שהיה הרבע השני הכי חד צדדי בהיסטוריה. רבע של 32 נקודות הפרש, שני רק במשחק מ-2007 בין אשקלון להפועל ירושלים. אומנם רבעים זה משהו שלא היה פעם בכדורסל, אבל עדיין. אנחנו לא באמת צריכים את הנתונים כדי להבין שמה שאנחנו רואים לנגד עינינו הוא חריג, ואומנם מייצג משהו מאוד מרשים בהפועל אילת, אבל גם מייצג משהו מאוד מדאיג בעירוני נהריה. שעוברת עונה לא טובה, זה לא סוד, 5 הפסדים רצופים, 3 ניצחונות סך הכל כל העונה, שחקנים פצועים, רוטציה קצרה. אמנם ברבע הזה קצת ממזרים שם נזקים, אבל זה... אנחנו רואים כאן משהו חריג. עוד שלשה של שולדברן, 49 נקודות להפועל אילת. מול 15 של נהריה. זהו גילינסקי. באמת שזה לא פשוט מבחינת השחקנים של נהריה. לא מעט שחקנים צעירים יש גם במועדון הזה של להתמודד עם סיטואציה כזאת, של פרש כזה ודינמיקה כזאת. שלבים מאוד מוקדמים של המשחק. יונתן שולדברנד היום יכול להיכנס ל-100 הקלעים המובילים של הכדורסל הישראלי ל-18 נקודות ומעלה. זה עוד משהו שיכול לשאוף אליו במסגרת המשחק הזה, בהחלט בגבולות האפשר. זהו בן משה, מציע את זה, הכדור הולך להובר, מקפיץ את השומר שלו, הולך על שלשה, לא נכנסת, עוד ריבאונד התקפה של מירון רוינה, יש לו כבר 3 כאלה. עכשיו משחרר את הכדור הזה לשולדברן שמוותר על הזריקה, הולך על בן משה ומגיע לרוינה, נעריה פשוט לא באמת מהווה יריב לאילת היום. איכשהו הכדור הזה כן מסתיים בידיים של השחקנים שלה וזה מסתיים בעבירה. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין להיום. אנחנו
אנחנו כבר מתחילים לקבל רמז לגבי זהות הקבוצה שממנה הוא יגיע, אבל את זהותו אתם בוחרים. אחד מכם אף יזכה בפרס, מתנת. זה שלושה עשורים שדימרי בונה את ישראל, באחריות מלאה, מהיום שנרקם בו החזון, ועד לקבלת המפתח. All new Captur, SUV by Renault. תעלו, תעלו! נו תעלו, הפיצה הגיעה! אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USB למראה אחיד וחלק. אז מה הוחלט? נרלט! בן משה, עוד שלשה. לא נכנס. גילינסקי מצליח לקחת את הריבאונד הזה ולהוציא את העבירה מבן משה, רביעית קבוצתית של אילת. נועם אקריש, מספר 20 בנהריה, נכנס גם הוא. לדקות ראשונות היום. למעשה השחקן היחיד, לא היחיד, יש גם את חנה אבד על הספסל. זה עבירה של שוחמן על גילינסקי. הלך משוחק לו איזה מילה וחיוך. מכירים את המילים והחיוכים האלה בין בית הלחמי לבין חוקין שוחמן. גל גילינסקי על קו העונשין. 25 גל גילינסקי, גדל בהפועל חולון, שיחק בשורותיה עד גיל נערים, אז עשה את המעבר למכבי תל אביב, במדעי גם סיים גיל נוער, הגיע לנהריה האחרונה ברמת השרון, בלאומית. גם הוא כמו חבריו. לא באמת מצליח לתת פייט להפועל אילת היום. רוי אובר לשוחמן. שוחמן הולך פנימה. נעצר ארבע עבירה של בלוסום גיים. אנחנו נזמין אתכם שוב לבחור את השחקן המצטיין. שלא תגידו שאין לכם הזדמנויות לעשות את זה. ושלא תגידו שאין לנו פרסים שאנחנו מציעים לאחד מכם. בירה 86, להסיק עכשיו באריזה החדשה. ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. סדרת הפרימיום של זוגלובק. כשיושבים עם החבר'ה לראות משחק, מארחים מוגזם. וואה. גם הכדור הזה יש של אילת. כבר יכולה לעבור עכשיו את סף 50 הנקודות. אובר עם עוד אסיסט לשוחמן, ושימו לב גם להפועל אילת, שרושמת את האסיסט ה-15 שלה אל מול אפס עיבודים. אנחנו מדברים לא מעט על עירוני נהריה היום, ובצדק, אבל נדבר גם על הפועל אילת, ש... אמנם מנצלת גם את החולשה של יריבתה, אבל... יש לנצל ויש לנצל, ולפועל אילת יש מספיק איכות כדי לנצל את החולשה הזאת עד תום. התוצאה לפניכם, 52 נקודות אל מול 15 של נהריה. גילינסקי יכניס כדור, דודי. מייקל יאנג, ונגמר השעון. ואפשר לראות שגם הראש של שחקני רוני נהריה לא, כבר לא לגמרי פה. טעויות של חוסר ריכוז, טעויות של תסכול, טעויות של ייאוש אולי אפילו. זהו, הובר עם הכדור להפועל אילת. רוינה. 10 שניות לרוי הובר. הוא הולך לבן משה. הכדור הזה הולך לשלושה מהפינה של רזיאל חיון. זה קצר. חוזר לחיון. יכול לעשות עכשיו שוב, מוותר על זה. משאיר את זה להובר שלוקח שלושה פנויה. מחטיא אותה, כמעט חטיפה עכשיו של אילת, ושמחו על חוקין שוחמן, שגם ב-37 הפרש, הסתער על כל כדור. זה אמנם לא מסתיים בכדור לזכות קבוצתו, אבל כן מצדיק את, את הגימיק, נקרא לזה חוקין שוחמן. חילופים נוספים באילת. שוחמן יורד, יחד עם נכנסים במקומו.
דוארל, מספר 77, נכנס בהפועל אילת. דוארל מחפש את נקודת הבוגרים הראשונה שלו היום. גילינסקי שב אל הקו. אפשר לראות גם על שפת הגוף של גילינסקי עכשיו. בכלל של שחקני נעריה. לא צריך להיות מומחה לשפת גוף כדי לשאר מה עובר להם בראש לשחקנים האלה במחצית הזאת. קייסי פרייטר עם הכדור. עזיאל חיון עם 10 שניות להתקפה. עכשיו עם הכדור חיון. פרייטר, 4 שניות, 3 שניות. פרייטר הולך כל הדרך ושם את הדנק הזה, קייסי פרייטר. 9 נקודות היום. 54-16 לאילת. זו עבירה של עידו הראל. ומי שעל הקו עכשיו הוא עידו דודי. כאמור, הוא פתח את העונה הזאת באילת דודי, שותף בארבעה משחקים לפני שחתם בנהריה. שחקן הוד השרון מהליגה הלאומית לשעבר, ואף רשם במדעי הישג נאה את נבחר לשחקן ההגנה המצטיין. אולי את זריקת העונשין השנייה, ב-54-17 לאילת. עידו הראל, בן 17 הבחור הזה, שחקן בית. שחק קצת בבוגרים בעונה שעברה גם כן. העונה הזו היא הופעתו החמישית של מספר 77. זה של נעריה. בלוסום גיי. יש לו? יש שם שריקה לעבירה. של גילינסקי, עבירה שלישית קבוצתית של נעריה. עבירה שנייה שלו. בן 19 רזיאל חיון, מספר 7 של הפועל אילת, עונה שנייה שלו בקבוצה, תוצר מחלקת הנוער של מכבי תל אביב. דייק מן הקו. הפועל אילת על 55 נקודות. גילינסקי לנעריה. יאנג, חצי מרחק, לא טוב. ריבאונד של רוינה. ריבאונד מספר 6 של מירון רוינה היום. דוארל, נתקל שם בגילינסקי, אבל מצליח להוציא, כמעט מצליח להוציא לו את הכדור חזרה. מייקל יאנג, הוא נעוצר אותו בעבירה. עבירה ראשונה של מירון רוינה. ג'וש ניבו חוזר במקומו של רוינה. מייקל יאנג שוב על קו העונשין. 2-6 מהקו היום ליאנג. קולה את הראשונה. 9 נקודות היו לו בהפסד להפועל תל אביב למייקל יאנג. נוסיף לכך גם 5 ריבאונדים. שנייה בפנים גם כן. 21 נקודות לנעריה, שולדברן. מזה יש שם את התנועה של חיון, ששם 2 נקודות, רזיאל חיון. וחוגג עם כל היציע, איזו מסירה גם של יונתן שולדברן. יש שם גם עבירה, אז חיון יוכל להשלים מהלך של 3 נקודות מקו העונשין.
לא נכנס. יאנג עם עוד ריבאונד. זהו גילינסקי עם הכדור. יאנג לשלוש. לא נכנס. נעריה בין שלל הנתונים השליליים שלה היום, הם אחת משבע לשלוש. פרייטר עם הכדור לאלת. עוד שתיים, שתיים קייסי פרייטר, הוא על 11. אלת בדרך לעבור גם את סף 60 הנקודות. זה נכנס. הידיים של עידו דודי. עידו הראל, עובר שם נהדר, עידו הראל, אבל נחסם על ידי בלוסום גיים. עדיין לא מוצא את הנקודות הראשונות שלו בבוגרים. חיון מוותר על השלשה, מכניס יופי של כדור לניבו. עוד שתיים של ניבו, אלת כבר על 61 נקודות. כדור הזה הולך לדודי. זהו יאנג. מחטיא את זה. הראל, דקה 25 לסיום מחצית ראשונה חד צדדית באופן קיצוני. טובתה של הפועל אלעד. הנה הראל, מחפש שם, מוצא את שולדברנד, הנה השלשה של שולדברנד שנכנסת. יונתן שולדברנד עם 9 נקודות, 3 מ-4 ל-3. 40 הפרש. 64-24. עידו אחיל נחסום שוב על ידי גילינסקי, הוא מאוד רוצה, אפשר לראות את הבחור הצעיר הזה, ועוד יהיו לו הזדמנויות היום. חילופים נוספים בין האריה. הולך לשולדברנד שרוצה עוד שלשה, פעם זה לא נכנס, ודודי לוקח את זה, שתי הקבוצות מעבר לתחום העבירות, כאשר אנחנו כבר בתוך ה... הדקה האחרונה של המחצית הזאת, בן צבי משחרר את זה לאופק בן יעקב, שמחתי. זו עבירה של גילינסקי, וזו עבירה שלישית של גל גילינסקי. ושי סגלוביץ' אין סגל כל כך רחב, שיכול להרשות לעצמו, יכול להרשות לשחקנים שלו, להיכנס לאיזושהי בעיית עבירות, אז גילינסקי יצטרך להישמר. נהריה עוד יהיה עוד כדור, אחר התקפה הזו של אלת. ניבו. כדור הזה הולך להראל לשלוש, לא נכנס. כדור אחרון של נהריה. אלת ללא עבירות לתת, נהריה תנסה לפחות להוריד את ההפרש מ-40 עם הירידה להפסקה. עם גילינסקי, ניבו עליו, זה איבוד כדור. מספר 10 של אירוני נהריה במחצית הזאת. נשאיר 2.9 לאלת. עידו הראל. אמנם מחטיא את זה, אבל זו מחצית. אני לא אגיד יותר מדי. 64-24. בואו נראה מה נהריה יכולה לעשות כדי לכל הפחות. כן, את הרושם, נלחם על הכבוד שלה. פועל אלעד, ראינו כבר ברבע השני שהורידה הילוך, רגל בית הלחמי הלך עמוק לתוך הספסל שלו. אבל אין ספק שהמשימה עכשיו היא של נהריה, להימנע מהתבזות כאן, או התבזות, המשך התבזות כאן. מליק ניומן בינתיים מחטיא את השלשה הזאת, מייקל יאנג עם ריבאונד נוסף. גם בלוסום גיים, אופק בן יעקב וגל גילינסקי בחמישייה של נהריה. בלוסום גיים שם 2. 6 נקודות היו לג'רון בלוסום גיים במחצית הראשונה. אלו הן 2 ראשונות שלו במחצית השנייה. אלעד עולה לרבע הזה עם רגלנד, מרקל בראון, יחד עם בן קרטר, צוף בן משה וג'וש ניבו. ניבו הולך כל הדרך עכשיו אל הסל ושם 2 נוספות. פתח נהדר את המשחק הזה. ג'וש ניבו, כל מה שאנחנו רגילים כבר לראות ממנו, הדומיננטיות המוחלטת במאבק על הריבאונד, האליופים, ההטבעות,
אבל יחד עם חבריו, ברגע שסיפור המשחק הזה התחיל להיחשף, הלך לנוח על הספסל, אבל הוא עם 8 נקודות היום, ג'וש ניבו. יאו גילינסקי, נסה למצוא שם את הנתיב, נגיעה של בראון, שירה שנייה נקודה 4, ההתקפה הזאת של נהריה. גל גילינסקי יכניס את הכדור הזה. דוסום גיי, מספיק לזרוק בזמן, אבל מחתי, הכדור הזה יהיה של אלת. ג'ו רגלנד גם הוא פתח נפלא את המשחק עם 7 נקודות ו8 אסיסטים כבר ברבע הראשון. וגם הוא כמו ניבו ירד הנוח בשלב מאוד מוקדם. בן משה עם עוד שלשה. פועל אלת עם 10 מ-22 ל-3 היום. צוף בן משה בשלשה השנייה שלו. 99 נקודות לאלת. ניומן רוצה להחזיר. לא מצליח. עוד ריבאונד של אלת בידיים של רגלנד שמשתחרר שם, לא משתחרר, קבל את הכדור לבלוסום גיים ששם 2 נוספות. 10 נקודות לבלוסום גיים היום. בן קרטר ימשיך בהפועל אלת לשנתיים נוספות, המועדון הודיע זאת באופן מכובד וחגיגי עוד לפני המשחק. עכשיו הוא מסדר את האסיסט הזה לבראון שתופר שלשה נוספת. בראון היום 4 מ-4 ל-3, 12 נקודות. שימו לב לכמות האסיסטים של אלת היום לעומת זו של נהריה. גם כשמשווים את זה לעיבודים, 21 אסיסטים לעומת 3 עיבודים באלת, בנהריה. 3 אסיסטים אל מול 10 עיבודים. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין, אחד מכם גם יזכה בפרס מתנת. והנה הוא עובר למיטב דש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל! לא פרייר, לא פרייר בכלל! וודקה בילינגאיה, וודקה מספר אחת ברוסיה, מהבית מספר אחת ברוסיה. אפס, אפס! מגוון רכבי 0 קילומטר, עכשיו בליס פור יו. גרילי ברוילקינג מ-1,590 שקלים, להשיג באתר ובסניפים. רגלנד וניבו, רושמים אליופ נוסף. אלת מגיעה ל-74 נקודות. יאנג בינתיים עם סל שיש נעים ממנו, אבל נחשב גם כן. ועדיין, זה 44 הפרש להפועל אלת. ראון מחטיא את השלשה, אבל ריבאונד ארוך, והשלשה הזאת נכנסת לקרטר. שלשה מספר 12 להפועל אלת. זאת הוצאה שכבר הרבה זמן, בוא נגיד מאמצע הרבע הראשון, הבנו שהיא... הבנו מה הולך להיות כאן, אבל אני לא רוצה להגיד איזה ליגות ואיזה תקופות באיזה ליגות מתאפיינות בתוצאה כזאת. עדיין נהריה עם 2 נוספות של בלוסום גיים. רוני נהריה פשוט צריכה לשרוד כאן. ברם. הולך לניבו, עם מייקל יאנג עליו. ניבו, ראון מתחנן לכדור, ניבו לא מוכן לשמוע. אז הוא מכתיב ולוקח את הריבאונד של עצמו ומתקן. ומעלה את אלת ל-79 נקודות. עוד איבוד כדור של נהריה. 12. רוי אובר חוזר באלת. יוביל את ההתקפה הזאת הובר.
רועי אובר עם הכדור הזה להפועל אילת עכשיו. ניבו שם מצליח לתפוס מיקום על גילינסקי, שלושה. מתכווצים עכשיו על ניבו, עדיין מצליח להוציא את העבירה. אמרנו, לא פחות מנקודות כאן. כל עבירה שסופג שחקן ברוטציה הקצרה של נהריה. היא עושה גם היא נזק לא פשוט לקבוצה של שי סגלוביץ'. גילינסקי עכשיו יורד לטובתו של בן צבי. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין, אחד מכם גם יזכה בפרס, מתנת. תגידו ביי ביי לעולם הישן ותכירו את קארוויז, המהפכה החכמה של רכב יד שנייה. הקהל בחר, פנדור טובה יותר פי חמישה מהמתחרים. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בנה משקעות. All your dreams, Range Rover Evoque, במחיר שלא היה מעולם. 81-34, אנחנו מתקרבים גם למחוזות ה-50 הפרש כרגע. זהו מייקל יאנג, מוציא את העבירה. רשל רוינה. מייקל יאנג על קו העונשין. 8 נקודות היום ליאנג, 4 מתוכן הגיעו מן הקו, מתוך 8 ניסיונות. ועוד 2 סלים ל-2. קולה את הראשונה. כאן של 60% מן הקו העונה מייקל יאנג. שנייה בפנים. רועי אובר השחקן היחיד בהפועל אילת. יותר נכון יחד עם עידו הראל, שני השחקנים היחידים בהפועל אילת שעדיין לא קלו נקודות. עכשיו מוותר על הזריקה, משחרר את זה לשלשה הזאת שנכנסת לפרייטר. שלשה הראשונה שלו היום, 14 נקודות סך הכל. אילת ממשיכה עם המטווח שלה מחוץ לקשת, 13 מ-27, ונדמה שבקצב הזה מצף 100 נקודות הם יכולים לעבור כבר ברבע הזה. תאו פרייטר הולך על עוד שלשה, גם זה נכנס. 17 נקודות לקייסי פרייטר. אילת לא עוצרת, לא מרחמת. זוהי עבירה, וניומן נפגע במהלך הזה. וזה הדבר האחרון שאירוני נהריה צריכה כאן. יש קרסול שמאל של ניומן. לא עומד באומץ בנחיתה הזאת, נוחת גם לא טוב. ודיברנו על הרוטציה הקצרה של אירוני נהריה, נדמה שהיא מתקצרת יותר עכשיו עם הפציעה הזאת של ניומן. מייקל יאן לנהריה. הכדור הזה לא נכנס. הריבון של שוחמן. קייסי פרייטר היום מוביל את קלעי אילת עם 17 נקודות, אבל מוותר על הזריקה. זהו שולדברן, נזכיר, יכול להיכנס ל-100 קלעים המובילים של ליגת ווינרסל היום. הוא על 9 נקודות, זקוק ל-13 נוספות יונתן שולדברן, אבל מהתקפה הזאת לא יוצא שום דבר עבור אילת. אבל גם נהריה וגם בלוסום גיים לא מצליח לייצר נקודות בצד השני, וזהו הובר. אז הנה נקודות ראשונות היום גם לרועי הובר. עונים ותשע, 36, 53 הפרש להפועל אילת. יאנג עם עוד 2, 12 היום. שולדברן. יופי של כדור לשוחמן, אבל בן צבי מצליח לעצור אותו. זיו בן צבי במעבר, משחרר את זה לבן יעקב ל3, לא נכנס. כדור איכשהו חוזר למייקל יאנג בתוך 3 הדקות האחרונות של הרבע השלישי. כדור הזה בורח מהידיים של דודי באדיבותו של שוחמן, וזוהי אילת עכשיו עם שולדברן. אוי אובר קבל את החסר
חסימה מרוינה, עכשיו משחרר את זה לשוחמן לשלוש, לא נכנס. אבל בלוסום גיים שם לא שם לב, הגיע רוינה מאחוריו, מוציא לו את הכדור מהיד. רוינה ינסה לקטוף את הפירות בצד השני, ינסה לעשות את זה מקו העונשין. נותן כאן נקודות כמובן למרון רוינה. דור מהצד. תלוף בנהריה, אקריש חוזר. שתי דקות וחצי לסיום הרבע השלישי. פרייטר עם העבירה. עבירה לחובתו של עידו דודי. זוהי עבירה שנייה שלו. זה היה קייסי פרייטר, 17 נקודות היום, 2-3 מן הקו, יכול לשפר את הממוצעים שלו במאבק על מנחות הסלים של הליגה. קייסי פרייטר הוא על 19. אילת על 91 נקודות אל מול 38 של נהריה. לא משנה כמה פעמים נחזור על הנתונים מהמשחק הזה, לא יפסיק להישמע חריג ויוצא דופן וקיצוני. מייקל יאנג, 14 נקודות היום. נהריה מגיעה ל-40. הובר מחפש את זווית המסירה, יופי שתנועה שם של רזיאל חיון, משחרר את זה לשולדברן, ומבקש חזרה, שולדברן לוקח זריקה קשה, מחטיא אותה. הריבאונד בידיים של מייקל יאנג. היחיד בנהריה שעוד איכשהו קרוב לתפקד היום הוא מייקל יאנג. אבל זה כמובן לא מצליח לעצור את הדריסה הזאת של אלעד שאנחנו רואים לנגד עינינו היום. הדריסה הזאת היא של לחובתו של שולדברן, שנייה שלו. שתי הקבוצות מעבר לתחום העבירות. בן צבי, נכנס את זה יפה לבלוסום גיים, זה הולך ליאנג, שם שתיים נוספות, 16 נקודות למייקל יאנג היום. נהריה לפחות באופן זמני יורדת אל סף 50 נקודות ההפרש. הובר מקבל את החסימה מרוינה, 9 שניות להתקפה הזאת לרוי הובר, מכניס את זה, אבל בן צבי ודודי במאבק שם זוכים בכדור חזרה, בן צבי משחרר את זה. חסימה מהצד השני, הכדור הזה יישאר של נהריה. אקריש פנוי לשלשה, מחטיא אותה. נהריה היום 2-15 ל-3. חיון מנגד, מחטיא גם הוא את השלשה, אבל יוצאות מזה נקודות של שוחמן. גם חוקין שוחמן יכול לעשות היום הישג נאה. עוד קצת רחוק מזה, כרגע לא כזה רחוק מזה למעשה, אבל יכול להגיע כאן ל-1,000 נקודות בליגת ווינר סל. כרגע חסרות לו 3, אז קרוב, חוקין שוחמן. אנחנו בתוך הדקה האחרונה של הרבע השלישי. הדור הזה הולך לבן צבי, לוידי ל-3, לא נכנס, עוד ריבאונד של אלת. הובר. שולדברן ומעט קצת את הקצב, זה הולך לחיון, שולדברן שם עם דודי, יכול לו קח את זה, מחטיא. כדור אחרון של נהריה שלו, צבי מוציא שם את העבירה ולך אל קו העונשין. בן צבי צריך לומר, פתח את המשחק הזה רע מאוד, כמו כל הקבוצה שלו, אבל כבר מהרגע הראשון נראה שגם הוא לא כל כך מצליח להיכנס למשחק בלשון המעטה. מחטיא גם את זריקת העונשין הראשונה שלו, זיו בן צבי. שחקן הפועל אילת לשעבר בן צבי עשה דווקא דברים יפים במועדון הזה.
לא מעט אקסים משתי הקבוצות של שתי הקבוצות. דרגת העונשין השנייה מורידה את ההפרש חזרה ל-50. כדור אחרון של הובר, הולך לשוחמן, 3 שניות, הובר מספיק לקחת את הזריקה בזמן, אבל להחתיא, וכך אנחנו מסיימים רבע שלישי עם 50 הפרש, 93-43 להפועל אילת. אם אפשר להגיד היום על הפועל אילת נמצא, כל נתון שלישי שלילי על נהריה נמצא גם כן. נדמה שהקבוצה מהצפון רק רוצה שהרבע הרביעי הזה יסתיים מהר ככל האפשר. 93-43 התוצאה לטובתה של הפועל אילת. בן צבי עכשיו מרים את הכדור הזה, זה הולך לאקריש, אין לו. במאבק הזה, גם במאבק הזה רואין המנצח. שוחמן הולך כל הדרך, אבל מחטיא את הדנק. נזכיר, הסל הבא של חואקין שוחמן יעזור לו לעקוף את רף 1,000 הנקודות בליגת ווינר סל. אורי סביר שעובד קשה היום, צריך לומר את האמת בעקבות המשחק הזה. נזכיר את ניצחונות השיא של הפועל אילת, קודם כל כמו לא מעט קבוצות בתולדות הכדורסל הישראלי, השיאים שלה נרשמו נגד ביתר רמת גן בעונת 94-5, 64-63 הפרש, בגבולות מה שנקרא המשחקים היותר קונבנציונליים, אז ההפרש הגבוה ביותר שלה הגיע במשחק נגד בני הרצליה, 35 הפרש, 62-57, את זה ככל הנראה היא תעבור היום. מייקל יאנג לנהריה, עכשיו שודה ברנד עליו. אני מצליח להוציא את זה לבן צבי לשלוש, זה נכנס. אז איב בן צבי, עם שלשה ראשונה היום, 6 נקודות, סך הכל. זהו רועי הובר שמקבל את הכדור מחיון, סירה לא טובה של שוחמן, כדור יש של נהריה. נזכיר לכם את המשך שידורנו לערב זה. קודם כל סדרות רבע גמר הפלייאוף של היורוליג מתחילות היום. ריאל מדריד נגד אנדולו 0, מילאנו נגד ביירן מינכן ביום שישי. נזכיר לכם שפיינל פור היורופ קאפ יוצא לדרך עם רוני נס ציונה, שידורים ישירים מההיכל. הערב גם רבע גמר גביע המדינה בכדורגל, שלל שידורים ב5 לייב. כאן אצלנו, השלשה הזאת של הובר לא נכנסת, שוחמן נאבק על הריבאונד, הוא מצליח להוציא את העבירה, ואף מקבל את החיבוק מבן קרטר. התראה הזאת לחובתו של בן צבי, שנייה שלו. הובר. ננסה למצוא שם את קרטר, שאיכשהו מצליח להגיע לכדור הזה, מוציא את העבירה ושם את הנקודות. בן קרטר, נזכיר, חוגג היום את הערכת החוזה שלו בהפועל אילת. עוד סיבה לחגיגה מבחינת הקבוצה של אריאל בית הלחמי. 12 נקודות יש לו היום לקרטר, יכול להפוך אותן ל-13. דקת העונשין שלו לא נכנסת. דיב בן צבי עכשיו לנהריה. מייקל יאנג הולך לאקרי שנחסם שם על ידי קרטר. שולדר ברנד במעבר משאיר את זה, והנה 2 נקודות לרזיאל חיון. הצד השני, כדור זה נשאר של נהריה. יאנג מחטיא גם את זה, עוד ריבאונד של שולדר ברנד. חיון הולך לבד, מוציא את העבירה. לא, עיבוד כדור של אילת, כדור יש של נהריה. בקרוב גם תעבור את סף 100 נקודות הפועל אילת במשחק הזה, היא על 97. שוב מספיק מבט אחד שפת הגוף של שחקני נהריה כדי להבין מה עובר להם בראש כרגע. בן צבי. אחר את זה לבלוסום גיים. שמונה שניות ההתקפה הזאת, בלוסום גיים לא מחכה יותר מדי, מחטיא את זה. שוחמן עם מגע ראשון.
זה אצל הובר. אז יאל חיון עכשיו מכניס את זה לקארטר, זה הולך להובר, זה הולך לשולדברנד, זה הולך לשלוש, זה הולך החוצה. הריבון של אקריש. זו עבירה של רוי הובר. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין להיום. פרטים מיד יופיעו על המסך, ואחד מכם אף יזכה בפרס מתנת. MG, מותג הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. הזמינו עכשיו באתר, המלאי מוגבל. פתרונות הנדסיים זה אלומלייט. אלומלייט, כשזה טוב, רואים ישר. משק האנרגיה של ישראל זקוק למהנדסים. הנדסת אנרגיה, גז ונפט, באקדמית כנרת. BMW, סדרה 3. Sometimes electric, always BMW. עידו הראל נכנס בהפועל אילת, נזכיר לא רק השחקן היחיד באילת שעדיין לא קלה היום, אלא מחפש את נקודות הבכורה שלו בקריירת הבוגרים, על רקע השלשה הזאת של עידו דודי שנכנסת. שולדברן. קארטר. שולדברן עם דודי. לוקח את זה, מחטיא את זה, הריבאונד של בלוסום גיים. זהו דודי. שם עוד שתיים. 9 נקודות היום לעידו דודי. זהו הראל. רק בן 17 הבחור הצעיר הזה. את הכדור הזאת מסתיימת בשלשה של בן משה שנכנסת. צוף בן משה עם שלשה שלישית היום. שלשה מספר 15 של הפועל אילת. 34 ניסיונות, הנה הפועל אילת מגיעה ל-100 נקודות, כמעט פי שניים מריבתה, ההפרש הוא 49, הוא יכול לגדול עכשיו שוב ולעבור את רף 50 הנקודות, כי גם הכדור הזה יהיה של הקבוצה המקומית. זהו הראל. שולדברנד, שלושם את בן משה. שחרר לו את הכדור, בן משה רוצה עוד שלשה. עכשיו זה לא נכנס, שולדברנד. מצליח למצוא שם את חיון, והנה בן קארטר עם שתיים נוספות. דודי, מחטיא. חיון עושה שם את התנועה, מקבל את הכדור, שולדברנד שוב מוצא את אופק בן יעקב עליו, שוב מרגיש שהוא יכול עליו, שוב הוא צודק. 11 נקודות היום ליונתן שולדברנד. ואנחנו ב-53 הפרש, 104-51 לאילת. מיד השחקן האחרון בנהריה שטרם שיחק היום, חנה עבד, ייכנס. נזכיר, נהריה איבדה תחילת הרבע הזה גם את מליק ניומן לפציעה. עכשיו בינתיים דודי שם עוד שתיים, הוא מגיע ל-11 נקודות. שולדברנד רוצה עוד שלשה, מחטיא את זה. עושים גיים. אקריש. שתיים הללו נכנסות. מחליפים סלים עכשיו בשתי הקבוצות. צריך לומר את האמת, אי שם באמצע הרבע הראשון. הבנו שהזהות המנצחת כאן כבר הוכרעה. כאן והלאה זה רק ניואנסים. ואפרופו ניואנסים, בן קארטר לא רק חוגג היום הערכת חוזה באילת, אלא גם סי קריירה חדש. 17 נקודות. לא מוצלח לא רק עבור הפועל אילת ברמה הקבוצתית, אלא גם עבור בן קארטר ברמה האישית. שולדברן. 8 שניות להתקפה הזאת, איבוד כדור של שולדברן. בן צבי, מסירה ארוכה, אבל מגיע לשם יפה מאוד עידו הראל. מהצד השני, השלשה הזאת לא נכנסת לחיון, זה חוזר להראל, שמסדר את זה לחיון. יהיה עוד שתי נקודות של רזיאל חיון. 7 כאלה יש לו היום. 109 כאלה יש להפועל אילת.
דואראל, עוד פעולה טובה בהגנה. מנחן עבד נכנס בירוני נהריה, השחקן האחרון משתי הקבוצות שטרם ראה פרקט היום. מזכירים לכם שהערב רבע גמר גביע המדינה בכדורגל, החל מ8:30 ב-5 לייב, ואנחנו גם מזכירים לכם שאתם יכולים לבחור את השחקן המצטיין, אחד מכם גם יזכה בפרס, מתנת. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין, פקטורי 54, פומה. מסעיות איסוזו, הדבר האמיתי, כבר למעלה מ-25 שנה. יין ישראלי, זה דרך ארץ. פטישון, לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. ברכות לידו הראל, הנקודות ראשונות שלו בקריירת הבוגרים. וראינו כמה וכמה ציוני דרך שאנחנו יכולים לרשום במשחק הזה, אז גם עבור הבחור הצעיר הזה המשחק הזה יהיה בלתי נשכח. כל שחקן בהפועל אלעד באופן רשמי היום גם עלה על הלוח. התוצאה בהתאם, ההפרש בהתאם. שוחמן עם הכנסת כדור לבן משה, אבל זה לא צולח והכדור יהיה של נהריה. דואראל גם מקבל את קריאות האוהדים עכשיו, את תמיכת האוהדים עכשיו. זהו רזיאל חיון שצובר ביטחון, מרגישים את זה עם כל מהלך במשחק הזה. יופי של משחק לרזיאל חיון גם כן, 9 נקודות יש לו. בן יעקב, מחטיא את זה. שוחמן עם המסירה הזאת לקרטר ששם 2 נוספות. אלעד כבר על 116 נקודות. בן צבי, מחטיא את זה. שוחמן לחיון. קרטר. והנה, זה לא נכנס לשוחמן. נזכיר בסל הבא. יבור את סף 1,000 הנקודות בקריירה שלו. דודי, קולע. דקה 28, לסיום כאן. 116-60 להפועל אילת. הראל, קיבל ביטחון הילד. עוד 2 של עידו הראל. שובר את צי הקריירה שלו, אפשר להגיד. קרטר משתלט על הכדור הזה, משאיר את זה לחיון! שגם רושם דנק. אנחנו ב-60 הפרש. ואנחנו עם חסימה של עידו הראל. ושוב, אנחנו כל הזמן נעים בין שני הקצוות הללו. הפועל אילת חוגגת כאן. והראל עם עוד שלשה. גם הבחור הצעיר הזה עם ערב בלתי נשכח עבורו, נקודות ראשונות בקריירת הבוגרים, אבל לצד כל חיוך כזה של הפועל אילת יש קבוצה מנגד, עירוני נהריה, שלא נעים לומר אבל מתבזה כאן היום. 63 הפרש. עבד מחטיא את זה, כדור אחרון של אילת. ואילת תוותר על הניסיון לשבור את הפרש השיא שלה בכל הזמנים, אבל היא משווה אותו באחד המשחקים הכי חד צדדיים שראינו בשנים האחרונות בליגת ווינרסל. 63 הפרש. 123-60. מנצחת הפועל אילת את עירוני נהריה הערב. אילת קבוצה חזקה, אילת קבוצה דומיננטית. זאת